של לוחמי החי"ר, היכולת לראות וגם לפגוע עם שדה הקרב המשתנה, הכל בתוך השטח הבנוי, מטווחים מאוד מאוד קצרים, ועכשיו צריך לתרגל את זה עם משקל על הגב, עם ציוד, ולראות שאתה יודע לעשות את זה כשהמטרות זזות כל הזמן ומתחלפות באופן כל כך מהיר. אז איך צה"ל משפר את יכולת הקליעה שלו? בואו נראה. בסופו של דבר זה המיומנות האישית שלך, הקור רוח שלך, דיוק הזה, ולא לראות הרבה ולראות מדויק, הוא חלק מאוד מאוד חשוב בלימוד. אז בסוף הכל נמדד בדיוק, מהירות וקטלניות. היכולת להוציא כדור מהר, היכולת לפגוע, והיכולת של האנשים לעשות את זה שהם מזיעים, שיורד עליהם גשם, לא רק במטווח אחרי. ידנו כל הלוחמים שלנו בכוונות חדשות, כאלה שמאפשרות ירי מהיר יותר ומדויק יותר. בעצם יצרנו סביבת אימון שהיא יעילה מבחינת זמן האימון. לדוגמה, המטרה החדשה הזאת זו מטרה שיודעת לספוג כרגע מעל 10,000 כדור. כל מה שהיה בעבר, השגריות, הבזנקים וכל הדברים שהם צריכים להתעסק איתם שעות ולמקם ולהזיז כבר לא קיימים. הצבא שיפר את הכוונות שלו שמאפשרות יכולת מהירה להצביע ולפגוע גם מטווחים